שלום, זאת מדיטציה לריפוי כאב. המדיטציה הזאת מיועדת לריפוי כאב על ידי הכוונת הנשימה לאזור הכואב. במדיטציה הזאת אתם תנשמו נשימה עמוקה ואיטית, תנשפו החוצה את האוויר, תעצרו את הנשימה למספר שניות ותחזרו אל התרגיל הזה מספר פעמים. וכעת נתחיל, אני אלווה אתכם בתהליך. מצאו מקום נוח ונתחיל. עצמו את העיניים, הרפו כתפיים, הרפו את הלסת. שיניים לא נוגעות. לנשום נשימה איטית ועמוקה לכיוון האזור הכואב. ולנשוף החוצה את האוויר לאט לאט. ועצרו לרגע קט. עצירת הנשימה למספר שניות חשובה בהחלט. וכעת נחזור. קחו נשימה עמוקה באיטיות. כוונו אותה לאזור הכואב. והוציאו את האוויר לאט לאט החוצה. וכעת עצרו את הנשימה למספר שניות. ונחזור. קחו נשימה עמוקה. דמיינו שהיא מגיעה למקום הכואב. לאט לאט. וכעת הוציאו את האוויר ודמיינו שאתם משחררים את הכאב עם הוצאת האוויר בנשיפה האיטית. וכעת עצרו את הנשימה ובואו נחזור שוב. קחו אוויר לאט לאט למקום הכואב. דמיינו שאתם ממלאים אותו באוויר צח וטהור. הוציאו את האוויר בנשיפה איטית וארוכה ודמיינו שאתם משחררים מתח וכאב מהאזור הכואב. ועצרו לרגע את הנשימה. וכעת תרפו את הנשימה ונשמו נשימות רכות ונעימות. הרגישו את קצב הלב. הרגישו את הזרימה בגוף. במידת הצורך אתם יכולים לחזור על התרגיל הזה עוד מספר פעמים. עד שתחושו טוב יותר. תתרגלו את המדיטציה הזו באופן יומיומי עד להרגשת שיפור באזור הכואב ושחרור והרגשה טובה. להצלחה ובריאותכם. שתפו מדיטציה זו עם חברים נוספים. ממני באהבה, עדה בן משה, מאסטר NLP, העצמה אישית.